נשמיע מוזיקה תוך כדי שויקטוריה היקרה מתיישבת. אני לא יודעת למה המוזיקה פה לא זה, אבל ויקטוריה כבר, זה נפלאות. Burns, burn. The ring of fire. The ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. The taste of love is sweet. When hearts like ours meet. I fell for you like a child. Oh, but the fire went wild. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire, the ring of fire. And tell you people they were the devil's children. Bonnie and Clyde began their evil doing one lazy afternoon down Savannah way. They robbed a store and hightailed out of that town. Got clean away in a stolen car and waited till the heat. ויקטוריה יקרה, איזה כיף לראות אותך פה, איזה כיף, איזה כיף. טוב, וויקטוריה, כמו שאמרתי, הוציאה שני ספרים במקביל, חוזה חדש לחיים וקצרצרים. עכשיו, שני ספרים מאוד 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 מיוחדים. עכשיו, קודם כל, חוזה חדש לחיים זה ספר שאת יודעת, אני מאוד ריתק אותי. בכלל, שניהם ריתקו אותי, כי קודם כל, חוזה חדש לחיים זה ספר שיש פה שני וידועים. אני הייתי קוראת לזה שני, בוא נאמר ככה, וידועים אישיים. והספר השני, יש פה איזה פתגמים והגיגים על תובנות. ותובנות, באמת, בוא נאמר, אני הייתי קוראת לזה צידה לדרך. לגמרי. צידה לדרך שצריכה להיות בכל תיק. נכון, נכון, נכון. ואת יודעת שפעם היו, פעם היו לוקחים, פעם היו לוקחים החיילים, את יודעת, אפשר לתת את זה לחיילים לדרך, שיושבים שם, את יודעת, באיזה מקום. בנוהוור. בנוהוור, ומסתכלים, ויש להם פה צידה לדרך. וכזה מין אומרים, רגע, איזה תובנה אני יכול לקחת איתי? בואי תדברי רק למיקרופון, שישמעו אותך. הנה ככה, שישמעו כל מילה ומילה, כי זה חשוב. עכשיו, ויקטוריה אדלר שרון היא משוררת וסופרת, והייתה מנהלת, היית סגנית מנהלת מחלקה, נכון? סגנית מנהלת בית חולים. בית חולים. כן, ולפני זה עבדתי במשרד הבריאות הרבה שנים. אוקיי, בואי תדברי פה. תדברי פה. אני עבדתי הרבה שנים, 25 שנה בקהילה, שזה
תינוקות, נשים בהיריון, קשישים, מועדונים, בתי ספר, יסודיים ועל יסודיים. ואחרי זה המשלמתי לתואר שני ניהול שירותי סיעוד, ואז עבדתי בבית חולים, סגנית אחות ראשית. אבל אז עבדתי בבית חולים לקשישים, עברתי מתינוקות ולידה לקשישים. הבנתי. יפה. זאת אומרת שעשית מעבר מהאופטימיות של התחלת החיים לסוף החיים. נכון. אז זאת אומרת שראית על סמך ניסיון של הרבה מאוד שנים, של כתיבה, על סמך בעצם לקחת את כל הקצה של תחילת החיים, את סוף כל החיים, מחזור החיים. כל מחזור החיים, וזה לא פשוט, זה לראות מקרים, בוא נאמר, פשוט. של... את יודעת, כשאני באה ואני רואה, בוא נאמר, מקרה קשה אחד, אני אחר כך בשרי נעשה חידודין. אז את באת וטיפלת, ובכלל, את יודעת, אני הרבה עושה מיון כוח אדם בכלל להרבה מאוד מקצועות. עכשיו, אנשים שעוסקים במקצועות סיעודיים וטיפולים, יש להם יכולת הכלה ממש אינסופית. ופה, אבל צריך ליצור איזה שהם גבולות. גם גבולות, וצריך יותר, את אומרת, יכולת הכלה, היא צריכה להיבנות על איזשהו חוסן נפשי. נכון, נכון. ואני בניתי את החוסן הנפשי ואת הרגישות ביחד. כי את לא יכולה להיות כמו קרה ולא להתייחס, אבל את לא יכולה גם להזדהות עם כל בן אדם. נכון. ולהיכנס לתוך המחלה שלו, כי אז את לא, בעצם לא עוזרת לו. נכון. ואת מפספסת נכון. המטרה. ואני רוצה להגיד, אם אפשר, כי באמת ההשראה שלי, אני מאמין שלי, הוא מאוד חזק. והוא בא ממקום, אתם לא תאמינו מאיפה. אני נכנסתי לבית ספר לאחיות, שזה היה בלינסון, אחרי שסיימתי תיכון, בגיל 18. היום, כשמדברים על צעירים בני 28, אומרים, הם עדיין ילדים. אז אני לא יודעת, כנראה הייתי עובר. כי הייתי בת 18. זו הייתה תקופה אחרת, אני ככה קצת משעשעת עצמי. והנקודה היא מאוד פשוטה הייתה. אנחנו הגענו לבלינסון, שזה היה אחד מבתי הספר הטובים באותה תקופה, הייתה הדסה בירושלים ובלינסון. ואני אומר לכם, בחמישי לספטמבר נכנסתי לשערי בית ספר לאחיות, בשישי לספטמבר הלבישו לנו מדים, ולקחו אותנו לבית חולים למחלקות. עכשיו, אתם מבינים שהייתי פשוט ילדה שעם מדים, וכמו שכולם יודעים, כשמישהו שם מדים, הוא נראה כאילו מאוד רציני וכל יכול. אם זה שוטר, אם זה אחות, אם זה חייל. אנחנו נכנסנו למחלקות, והדבר הראשון שראיתי בגיל 18, זה פתחו פרגוד, מה שנקרא אז, או אולי גם היום, ואנחנו ראינו בן אדם מת. רצו להראות לנו איך נראה מה שהם קראו בשפה המקצועית אקס. והסבירו לנו איך מתנהגים. זו הייתה מכה. הדבר השני שירו לנו, אחרי שהחלפנו בדים, כי אני לא יודעת איך היום, אבל מאוד שמרו על סוג של סטריליות. אני לא אגיד שזה סטריליה מדהים, אבל ניקיון מרבי. ולקחו אותם לחדר לידה. עכשיו, זה בתקופה שלא כל שתי דקות בערוץ 8 או באיזה ערוץ אחר רואים לידות. היום צעירים רואים לידות בטלוויזיה. זה לא היה הזמן הזה. אני הכנסתי ומה שראיתי, שני רגליים על הסד, אישה שוכבת עם רגליים פתוחות ותינוק ראש. היא צורחת, מה עשית לי, אימא לי, כל מיני צרכות כאלה שלא היה אפידורל. זאת אומרת, לעזור לה להתגבר על כאבים, והתינוק נולד אחרי זה, ואני הייתי בשוק. והדבר השלישי, וזה, אני קוראת לזה המשולש האנושי, ובסוף הספר חוזה חדש לחיים בניתי על פי תחושות, רגשות וגישות, סוג של משולש אנושי. הדבר השלישי שהיה, זה לקחו אותנו לבית חולים לחולי נפש, גאה, שעדיין יכול להיות שהוא קיים, לראות אנשים חולים מבחינה נפשית. ושמו אותנו בחצר, הייתי בת 18, תזכרו, יומיים קודם הייתי במרחלת בתיכון קוגל בחולון, ומתעסקת מי אוהב את מי. כן. ואני כבר, ונתנו לי לדבר עם בחור צעיר, והוא היה בגילי, ואנחנו דיברנו, והוא סיפר לי והכל, ובסוף היום היה
קונסוליום כזה דיון, ואני אמרתי, למה הבחור הזה כאן? אז הפרופסור אמר, מידלה, כל מה שהוא אמר, זה לא אמת, הוא חולה סכיזופרני. ועם זה הלכתי לחיים, אז לקחתי את זה למקום מאוד טוב. עכשיו, ויקטוריה, רציתי לשאול אותך, יש פה, הספר חוזה לחיים, יש פה שני וידועים מאוד מרגשים. אחד, את מדברת פה על התמכרות לאכילה. כן. עכשיו, יש פה סיפור, אני אספר פה לסופרים, יש פה לצופים. יש פה סיפור מאוד מאוד מרגש, על בעצם שיש פה שני וידועים, הספר הזה, שני וידועים אישיים, שאת מתארת אותם בכישרון רב. אחד, איך את בתור מהגרת, ילדה, צעירה, בת 11 מגיעה לארץ, והשני, איך את בתור, איך את בתור ברוסיה, איך את לא יכולה לשלוט בעצמך, בת שבע, מרגישה שאת יש לך אכילה כפייתית, או היום יקראו לזה אכילה כפייתית, זה יכול להיות התמכרות לאוכל, ואת מתארת מאוד יפה, כי יצא לי לעבוד עם הרבה מאוד, אני עובדת עם הרבה מאוד פסיכולוגים ופסיכיאטרים שאני מאבחנת התמכרות לאכילה, ויש הבדל, זה לא כל גרגרנות היא התמכרות לאכילה, זה מצוקה רגשית מאוד חזקה, ואת מתארת את זה בצורה מאוד מאוד ללא חסך, וזה חלק מאוד מסביר את ה, כשאת עבדת עם חולים, את התחושה של הריק בנשמה, ואת הבור השחור. עכשיו, אותו בור שחור, אתה חייב למלא אותו. וזה יכול להיות או בסמים, או באלכוהול, או בקוקאין, או באוכל, או בהתמכרות, או לא משנה במה. אז יש אנשים שיעשו התמכרות וורקהוליקים, או לא משנה. עכשיו, את מתארת, יש פה תיאור מאוד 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 כואב, וזה של ילדה, זאת אומרת שכבר בילדות, ובראייה לאחור. ואז, אחרי זה, את מציעה בעצם, זה ספר תובנות. על סמך כל ניסיונך והבנתך, את אומרת, אוקיי, אני מציעה לכם בעצם חוזה לחיים. בואו תבינו שלי יש כמה מספר פעימות. עכשיו, מה שבעצם, פה שזה לא, את לא מצרפת פה, אני לא ראיתי פה, הסתכלתי, זה לא ראיתי פה ביבליוגרפיה. את לא אומרת, תראו, אני הסתמכתי על מסלו, אני הסתמכתי על פה, אני הסתמכתי על פרויד. את אומרת, בצניעות, את אומרת, אני, ויקטוריה אדלר שרון, לסמך ניסיוני, הבנתי, זאת אומרת, יש פה איזושהי חוכמת חיים. נכון. על סמך חוכמת החיים שלי והספרותית, ומה שעברתי, נכון. אני מציעה לכם חוזה חדש לחיים, קחו אתם. קחו את הקשיים, ותעבור לפתרונות. עכשיו, זה משהו נורא יפה, כי אתם, זה נורא מצחן בני, כי את אומרת, קחו אתם חיים, תגידו שלום, חיים, בואו נעשה חוזה. נכון. אם אנחנו כבר חיים פה, אם אנחנו לא חיים, מתנו, אז בואו נעשה חוזה. עכשיו, ובואו נעשה כמה שלבים לחוזה, ונצא לדרך. עכשיו, it's never too late, אפשר לעשות גם מחר. אז לא עשיתם קודם? לא נורא. אני, ויקטוריה אדלר, אומרת לכם, אני הייתי מאגרת, אני, ויקטוריה אדלר שרון, אני עברתי קשיים, אני עברתי אכילה כפייתית, אני אגיד לכם, יש לי הרבה ניסיון, ראיתי הרבה אנשים מתים, אתם חיים. אז בוא נעשה חוזה לחיים. עכשיו, זה מתואר מאוד יפה. ואת מציידת אותם עוד בצדה לדרך, בקצרצרים. ובין לבין, תראו, יש פה כמה תבנות. אז בואי תקריא בין לבין, לפני החוזה לחיים, תקריא למשל עמדה. אני רק אגיד שהספר הזה נכתב, במשך שנה טיילנו, עשינו מסע סביב העולם בקרוון, אני ובעלי, ביקרנו וראינו הרבה, וכמה
כתבתי את ההגיגים שלי. זאת אומרת, תוך כדי שאת מטיילת בעולם, כן. את החלטת שלפני שאתם עושים חוזה לחיים, או גם אתם יכולים תוך כדי חוזה החיים לקחת קרוון, זה לא... כן, כן. לא, זה היה במקביל שני במקביל? ספרים. במקביל? כן. את מציידת אותם ב... עכשיו, את פתחת, וזה, זה, הרי אני לא מאמינה במילה מקריות לגמרי, פשוט אני חושבת שצריך להוציא אותה מהלשון בכלל. אין מקרי, את אומרת, את נורא דטרמיניסטית? לא יודעת מה אני, אבל אני לא מאמינה במקריות. אז את דטרמיניסטית, כן. ואת פתחת. אוקיי. משהו שמאוד אקטואלי היום לחדשות. וזה, כן. מה זה עמדה? מי מביע עמדה ומה זה עמדה? אוקיי. עמדה. עמדה היא כוח. אנחנו, אתם, אני או אתה. היא אפשרית או מאיימת, לעתים כואבת מאוד. לא תמיד אפשר להביעה, אך תמיד היא תופעה מתוחכמת. היא ללא היגיון, אך היא מטרה להשיג אחדות בכל כוונה. היא עמדת פנים וגם כנות, והיא נעה בין זהירות להתמסרות. היא רכה, היא קשה, היא כיוון, היא צמה אבותה, אבל היא זכות קיום. יפה מאוד, יפה מאוד. בואי תקריא לנו עוד קצרצר אחד. בואי נפתח את זה, באמת מאוד מתקשר למה שדיברה רחל שלי היקרה. באמת, זה אין מקריות. פגישת מחזור. מה זה פגישת מחזור? להתחבר ולחוות נאורים לא פשוט. בגידה, דחייה, ילדות חסרה, אמת ושקר, צער וכאב, אכזבה ומבוכה. עולם מבעבע בנוסחה מאוד חדה. חיים התחילו. להיפגש אחרי שנים, חשוב. עיניים סקרניות, חוסר שלמות, קמטים, חיוך, חיבוק, מילה טובה, הצגת ההישגים, סיפור ההתנסות ואיתו עומקה של תובנה. חיים שחיינו. להיפגש שוב אחרי שנים נוספות, חובה. לחברים שהלכו, תכף אני... תכף דומעות לעיניים, לחלומות שנגברו, לתקוות שנופצו, לפחדים ששקעו, חיים שחלפו. רק אז מבצבצת ידיעה בלתי נמנעת. כולנו כאן לנשום ואולי מעט לגעת. איזה יופי. כמה זה יפה, כמה זה מרגש, נורא יפה. וזה כל כך, כל כך יפה, כי מה זה בעצם, כמה עצב יש לנו, כמה עצב יש לנו לצד השמחה. נכון. ובעצם אנחנו חווים הרבה עצב, הנה, כמו שבאמת רחלי פה זה, הנה, אמרו לך נהדר. לאה צבי דובינסקי אמרה נהדר. תודה, לאה. וזה נורא נכון, יש לנו באמת כל כך הרבה עצב וכאב, ולצד זה יש לנו רגשות שמחה, ובאמת אמרו הרבה, החיים זה באמת רגשות קצת טיפות של, של שמחה לצד הרבה מאוד צער וכאב, נכון. אבל ככה אנחנו יכולים לדעת מהו העושר, כי אנחנו יודעים מה זה הכאב. נכון. אז, נכון. אז זה כל כך יפה, ובאמת יש כל כך הרבה אובדנים, אבל יש גם דברים חדשים. אובדנים זאת עובדה. נכון. וחיים זאת עובדה. לאן לוקחים את זה, זה כבר בחירה. זהו, זאת כבר הבחירה. זאת נורא בחירה, נכון. וזה באמת בחירה. נכון. כי כולם, כולם בלי יוצא מן הכלל, בדרך זו או אחרת, גם אם לא רואים עליהם, גם מאוד אהבתי מה ש... מה שחילי דיברה קודם, כשניתחת אותה, ואז היא אמרה, ככה עשיתי... כביכול לא רואים על בן אדם. מה זה לא רואים? זה תמיד מזכיר לי ברבור. ברבור כל כך שלב, ומתחת הוא עובד עם הרגליים. זה לא דוגמה שלי אישית. לוקחים אותה ואומרים אותה הרבה פעמים. אני תמיד נזכרת, כשאני רואה ברבור, שאומרים לי, את רגועה, את שקטה. זה בדרך כלל מופנה אליי, כי אני באמת כזאת. אבל זאת עבודה קשה בפנים, ולאורך שנים, שעיצבה, אני לא נולדתי, אולי נולדתי חלק, כיוון, אבל החיים לקחו אותי להמון מקומות, כמו כל אחד. גם צריך, בואי תדברי למיקרופון, okay. יקירה. גם צריך, את יודעת, אני תמיד אומרת, גם צריך כל כך לעבוד על להיות מאושר. זה לא, אנחנו לא, ילד הוא באמת באופן טבעי, הוא מאושר. נכון. אבל אחר כך באיזשהו משהו רואים מתפקשש לנו פה. עכשיו, יש אנשים שיש להם כישרון טבעי,
שהם יותר מאושרים. יש אנשים שהם פחות, הם פחות מוכשרים לזה. ואני באמת מאמינה שיש איזשהו, יש לי הרבה ויכוחים עם אנשים שאולי יותר יש להם, הם מרצים על אושר. אז לי יש הרבה מאוד ויכוחים. אז אני טוענת שיש, כמו שיש אנשים שיותר מוכשרים למוזיקה, יש אנשים יותר מוכשרים להיות מאושרים. אבל צריך, מי שלא מוכשר לאושר צריך לעבוד על זה. נכון. צריך לעבוד ולתרגל את זה יותר. נכון. כמו שיש אנשים שמוכשרים לנגינה, אז צריך פשוט לתרגל. אבל זה נכון מה שאת אומרת. וצריך לתרגל. כן, צריך לתרגל. כל האנשים שקראתי שהם מאוד מפורסמים והגיעו להישגים מאוד גדולים, מלבד הכישרון הם עבדו קשה. נכון. אני לא מכירה בן אדם שלא עבד קשה, אבל בסוף הוא כמו ברבור נראה. ולגבי הילדים, אני חושבת שחלק, וזה גם חלק מהאני מאמין שלי, הילדים מאושרים, תוך כדי זה שדיברת, אין להם עבר ואין להם עתיד במחשבה. נכון. כי מה שתוקע אותנו, אנחנו לא חיים בהווה. נכון. אנחנו לא מאושרים איפה שאנחנו נמצאים, אנחנו הרבה פעמים רוצים להיות במקום בית. נכון. אנחנו תמיד זוכרים מה היה שבוע קודם, ואוי ובוי, מה יש לנו לעשות עוד שבוע. הדאגה. ואני מאוד אדוקה בזה. יש לי בעל שיהיה בריא. ניסים, הווה. אני אומרת, ניסים, כל הכבוד ניסים, ניסים יושב פה, דרך אגב, זוג מופלא וכל כך תומך, והנה עכשיו אני רואה את לבנה בן חיים, לבנה יקרה, לבנה יקרה, מאוד אוהבת אותך, הייתה, אנחנו מדברים פה על אובדנים, אבל אחות של חברה מאוד מאוד טובה שלי, שכבר לא איתנו, ואני, תכף גם אני אתחיל לפקוט, אז לא כדאי, יהודית שעד שהייתה חברה כאחות לי, אז לבנה אחותה אוהבת אותך מאוד. טוב, אבל לפני שגם אני אתחיל לפקוט, אז בואו נעבור למשהו זה שמח, כי אנחנו טוב, החיים בצד העצב, אני רואה שכולנו רגשניות מאוד. כן, אבל עושות דברים. אבל עושות דברים, ויש פה שני גברים, ולפי המחקרים, גברים לא יכולים להתמודד עם דמעות של נשים. דרך אגב, זה כל המחקרים, הם לא יכולים להתמודד עם זה. נכון, ניסים? נכון, שוקי? זה גם הפוך. נכון, אנחנו לא אוהבות שגברים, נכון, אנחנו לא אוהבות שגברים בוכים. אני חושבת שגברים בוכים זה מאוד מפחיד. נורא, אנחנו לא אוהבות את זה. נכון, גברים בוכים בדיוק אותו דבר, נכון, הם צודקים, אתם צודקים, נכון, ואנחנו רוצות תמיכה, אנחנו אוהבות לבכות, ואנחנו נכון, זה כמו שאמר לי מישהו, גם לנו יש גלי חום, גם לנו יש, לא רק לכם, גם לנו יש, אז אמרתי לא, זה שלנו, לא נכון, גם אנחנו בוכים, אבל יש דברים שאנחנו רוצות שזה יהיה שלנו. אז לא צריך יותר מדי לרחם עליהם. לא צריך לרחם עליהם, עלינו, אנחנו, אנחנו. יש יום האישה. יום האישה בינלאומי. לא צריך להגזים. לא צריך להגזים, גם גלי חום, גם לדמעות, זה שלנו. נשאיר אותם חזקים. נשאיר אותם חזקים, זהו, נשאיר אותם חזקים. טוב, יקירתי, אנחנו מתקרבים בצעדי ענק, מתקרבות בצעדי ענק לסוף הרעיון. עכשיו, יש עוד איזה תובנה שאת רוצה לשתף את הקוראים ולהגיד להם צידה לדרך איזשהו... אני רוצה שתדברי על, בחמש דקות שנשארו על דחיינות. את אמרת משהו נורא חכם, כי אני אגיד לכם משהו. ויקטוריה אומרת ש... דחיינות, אני בסך הכל מרצה הרבה על דחיינות, והרבה אומרים, דחיינות, תשמעו, תעשו ככה וככה וככה. ולפני זה ויקטוריה אומרת, תקשיבו, דחיינות זה בעצם עצמאות. מי שדחיין, הוא אומר, רגע, זה החלק שלי להיות עצמאי, וזה החלק שלי להיות מקורי. ורק אחר כך שהיא מנתחת ואומרת, כל הדחיינים הם בעצם מקוריים והם עצמאים, אז היא מציעה להם איך להתמודד עם הדחיינות. וזה רעיון מאוד נכון מה שאת אומרת. אני עשיתי את זה לגבי כל תכונה. כל תכונה. כן. אני רוצה להקריא על דחיינות. כן. ניקח את הדחיינות. קודם כל, כל תכונה יש אפשרות לאחז בה או לשחרר. וזאת בחירה. אוקיי. זאת בחירה. דחיינות. למה לאחז בה? הדחיינות מחפה על תוצאות לא רצויות של העשייה שלנו. הדחיינות נותנת לנו תחושה של שליטה במצב, נכון, כמו שאמרת. נכון. לאורך זמן היא מעצימה בנו את תכונת המרדנות הילדותית הנובעת. נכון, נכון.
דבר שלישי, הדחיינות מחפה על פחד מפני כישלון, כי אם לא עשיתי את זה היום, אז עדיין לא נכשלתי. בוא נראה, מתי גם יש לי עוד למה לצפות. והדבר האחרון, הדחיינות משרתת את הרצון שלנו לשלמות. הכל או לא כלום. אני אוהבת שהכל יהיה מושלם, ככה יש אנשים שאומרים, אז בינתיים אני לא עושה כלום. אז עכשיו, יש לי למה לצפות. ולמה כן בכל זאת לשחרר? וזו באמת בחירה. כי עשייה בזמן מביאה לתוצאות מהירות יותר. כי עשייה בזמן משחררת אותנו מתחושה דמיונית של שלמות, מה שאמרתי קודם. והדבר האחרון, כי עשייה בזמן מבליטה את הידע והמיומנות שלנו, ואנחנו גורמים לעצמנו להגשים את עצמנו בזמן שאנחנו חיים פה. לדוגמה, אני כאן היום, זה לא דבר פשוט וקל, אבל אני לא דוחה דברים קשים. אני מסתכלת להם בעיניים ואומרת, בואי נעשה אותם, מקסימום אכשל. לא מפחדת מכישלונות, לא רוצה להיכשל, אבל לא מפחדת מהם. ולא לדחות את זה ולהגיד, טוב, עוד שבוע, עוד שבוע, אני אהיה לי חוצה יותר יפה, אני רזה יהיה יותר, יהיה לי מילים יותר טובות, המקום יהיה יותר מתאים, הגשם לא ירד, השמש לא תהיה חמה, וכדומה. יפה, יפה. בקיצור, רבותיי, חוזר חדש לחיים, קצרצרים, שני הספרים ביחד. יש לנו השקה. ויש השקה, נכון, בראשון לשלישי, שזה יוצא בערב, ויוצא בפורים. זה יוצא לא ערב פורים, זה מוצא פורים. מוצאי פורים. יום חמישי הבא. יום חמישי הבא, בבית היוצר, בית היוצר, בנמל תל אביב, ותבואו, גם אני אהיה בין הדוברים, יהיו דוברים חשובים ביותר, ותנחה שרה ושירים. מהמיזם של שרה. מהמיזם שרה אהרונוביץ' קרפנו באמת תנחה, ותשלחי שם לכולם באמת על הערב, יש לך גם שיר שם שמולחן. יש שלושה. שלושה שירים שהולחנו פה במיזם של שרה, והזמרים מקסימים, והם ישירו את השירים. כל הכבוד. ואחד מהם רוק. נהדר. רוק. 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 בקיצור, שירים, דוברים, שני ספרים, ויקטוריה אדלר שרון, מה עוד צריך? תרבות ובפורים. ולהוריד מסכות ולא להיבהל. מה שיהיה בפנים... יהיה יותר משופר מהמסך. הרבה יותר משופר וללא דחיינות. וללא דחיינות. אז תודה רבה, ויקטוריה אדלר שרון, את מקסימה, את כנה, את אותנטית, מאוד מעניין, מאוד מאתגר, וחוזה חדש לחיים, רבותיי, תעשו חוזה חדש לחיים, ולא צריך עורך דין. לא כדאי. לא כדאי גם, כי עורך דין יעשה דמי תיווך. לא נראה שבתקופה זו זה כל כך רעיון. לא צריך, פשוט אתם עם החיים עושים חוזה, ויוצאים לדרך. מעולה. בכל גיל. בכל גיל, בכל שעה. ואפשר תמיד לעשות חוזה מחדש. לגמרי. מעולה. אז תודה רבה, קטע מוזיקלי, ותכף יעלה ויבוא האוצר שוקי קוק, שיציג, את יודעת, תערוכה חדשה שמחר תהיה. את יכולה לבוא עם ניסים. הוא תכף יגיד מתי ומה. נפלא. דיברנו איתו קודם בסלון. דיברתם איתו? כן. מעולה. אז הוא תכף יציג את התערוכה החדשה. תודה רבה, ויקטוריה. תודה רבה, מיכל. וגם ויקטוריה היא חברה אישית. ויקטוריה חברה אישית יקרה. תודה רבה. תודה. להתראות. אז אני שמה קטע מוזיקלי ומזמינה את שוקי קוק. תודה.